פרקינסון היא מחלה ניוונית של המוח, המתבטאת לרוב ברעד בגפיים, נוקשות, איטיות וקושי בהליכה. יחד עם זאת, המחלה מאופיינת גם בתסמינים ראשוניים שאינם בהכרח תנועתיים ויכולים להופיע בשלבים מוקדמים של המחלה. מהם התסמינים האלו ואיך ניתן לזהות אותם? בסרטון הבא. מחלת הפרקינסון היא מחלה שידועה כמחלה מוטורית בעיקרה, שמתבטאת ברעד, נוקשות, איטיות וחוסר שיווי משקל. אבל נוסף לסימנים המוטוריים האלה, יש סימנים לא מוטוריים שהם לא פחות חשובים, שהם יכולים להעיק על החולה לא פחות מהסימנים המוטוריים עצמם. אנחנו מדברים למעשה על סימנים כגון הפרעות בזיכרון, הפרעות פסיכיאטריות, הפרעות אוטונומיות והפרעות בשינה וכאבים בכל הגוף. אם נתחיל בהפרעות שינה, אנחנו מדברים על הפרעה שיכולה להופיע שנים רבות לפני תחילת המחלה, ויכולה ללוות אותה לאורך כל הדרך, ואנחנו קוראים לה REM Behavioral Disorder, RBD, שהיא למעשה תופעה שגורמת לחוסר שקט בשינה אצל חולי הפרקינסון, כאשר פשוט יכול לצעוק ולבעות, ולמוחרת היום הוא פשוט לא זוכר את התופעה. ניתן לטפל בתופעה הזו על ידי בנזודיאזיפינים, ואפשר להקל על החולה. תופעה נוספת כגון הפרעות בזיכרון. הפרעה בזיכרון היא יכולה להיות מתחילת הדרך, היא יכולה להיות סמויה בהתחלה, שהולכת ומחמירה עם הזמן, ויכולה להגיע ממש אחרי מספר שנים של המחלה, מעל שני שליש מחולי הפרקינסון, יש להם תופעות קוגניטיביות די קשות, וניתן לטפל בטיפול נגד דמנציה במצבים האלה. נוסף לזה אנחנו מדברים על תופעות פסיכיאטריות שבין חרדה עד דיכאון עד פסיכוזה. אנחנו מדברים למעשה על חרדה שיכולה להעיק וגם דיכאון שיכולים להעיק על החולה באופן מאוד משמעותי. ואנחנו מדברים גם על מצבים של הזיות ומחשבות שווא שיכולים ממש לגרום לאי שקט פסיכומוטורי אצל אותו חולה, וניתן לטפל כמובן על ידי תרופות אנטיפסיכוטיות. נושא הכאב זה נושא מאוד מרתק. אנחנו יודעים שהכאב יכול להופיע בכל חלקי הגוף, אבל אחת התופעות הידועות זה תסמונת הכתף הקפוא, שיכולה להקדים אפילו את הופעת מחלת הפרקינסון, ורק אחרי שמגיע לרופא נוירולוג מגיעים לאבחון כזה. אפשר לטפל בתרופות נגיד כאב בקבוצות שונות של, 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 של תרופות. תופעה נוספת היא תופעה אוטונומית, שהיא תופעה מאוד ידועה, שהיא מתבטאת בהפרעה בסוגר השתן. החולה כבר לא שולט בסוגר השתן, וגם מצבים אוטונומיים אחרים, ירידה בלחץ דם, בעמידה, או מצב של ירידה בפוטנציה מינית אצל גבר. לסיכום, מחלת הפרקינסון היא מחלה מוטורית וגם לא מוטורית. אנחנו יודעים שהסימנים הלא מוטוריים הם סימנים לא פחות חשובים מהסימנים המוטוריים, ואנחנו חייבים פשוט לאתר אותם בזמן, כדי פשוט לתת אפשרות טיפולית לחולים, כדי להקל עליהם ולתת להם איכות חיים טובה יותר.